אומרים שאוכל באולם אירועים זה דבר בינוני, אוקיי? הזמנתי לאירוע של חבר באולם מליאה ובאנו לבדוק כמה זה נכון. ובספתח הדגל של כל אירוע, חבר'ה. בונה, זה הפכה של 15 שעות. אין לי שם, אבל בלתם מן הארץ. נעשה לכם פיספור. לדבר הבא. לא לשרוף, לא לשרוף. דג לברק, בטטונים, לימוני. בואו ניתן, דג חוק, זה דג שמתפרק בפה, אוקיי? אם הדג מתפרק, הוא נדיר. נתח חוק, יש את הכזה, אגב. אני אומר לך, קשה נעלם. אל הפנים! מנה הבאה! פוסק עליי, נכנקתי. בסדר, נמשיך. קלטו את הדבר הזה, אוקיי? קלטו את הדבר הזה. סנטימטר של מנה, אוקיי? כבש טהור. זה מנה, להתלפלף, זה יכול. סלחו לי, אני בעולם אחר. נאמבר 1, אין תחרות. אבל לא יודע מי הפיץ את הסטיגמה הזאת, אוקיי? מי שהפיץ אותה כנראה לא היית באולם מליאה. תגיע, הכבש עליי.